אני מרגישה שהנסיעה הזו להודו שינתה הרבה מאוד דברים אצלי. מבפנים אתה עובר איזושהי חוויה, איזשהו תהליך. חוויית חיות כזאת גבוהה, ממש חוזרים להיות ילדים קטנים. הפשטות הזאת הייתה מרפאה את הנפש. הרעיון היה בעצם לחוות יוגה בהודו, שזה נראה כמו המקום הכי הגיוני לעשות את זה. מייסור הייתה נפלאה. להיות במקום מסוים ולהכיר אותו ולהתחבר אליו. יש אווירה בריאה כזאת, אווירה של יוגה. מורה הודי כנראה שזה אופרה אחרת לגמרי, זה לשתות מהמעיין עצמו. יש שם מורה. שישדרי. נכון, קראו לו שישדרי. שישדרי הוא טוטלי, הוא מורה מדהים, הוא השראה. הוא איש נוגע ללב. הרגשתי אותו כל הזמן כאילו אני בשיעור פרטי. הוא התייחס, איפה שהוא היה צריך ללחוץ הוא לחץ, איפה שהוא היה צריך להגמיש הוא הגמיש. אני חושבת שעכשיו התרגול שלי מאוד מאוד התפתח. אתה רואה אנשים מכל העולם, מברזיל, מצרפת, גרמניה, יפן. זה באמת מקום למי שמתעניין ביוגה ובא מהתחום הזה, זה המקום. תמיד המפגש עם הודו הוא מפגש מפתיע והכל פלא בערך. יש סטנדים של תה, של צ'אי, ולא קפה, ואין מקדונלדס, אז פתאום מבינים שנמצאים במקום שהוא אחר לגמרי. האנשים מקסימים, מדהימים, צנועים, מקבלים, עוטפים, בחום, באהבה. אין דברים כאלה. יאללה, מתי נוסעים עוד פעם?